איוב, פרק כ"א. ויען איוב ויאמר, שמעו שמוע מילתי, ותהי זאת תנחומותיכם. שאוני ואנוכי אדבר, ואחר דברי תלעיג. האנוכי לאדם שיחי, ואם מדוע לא תקצר רוחי? פנו אלי והשמו, ושימו יד על פה. ואם זכרתי ונבהלתי, ואחז בשרי פלצות. מדוע רשעים יחיו? עתקו גם גברו חיל? זרעם נכון לפניהם עמם, וצאצאיהם לעיניהם. בתיהם שלום מפחד, ולא שבט אלוה עליהם. שורו עיבר ולא יגעיל, תפלט פרתו ולא תשקל. ישלחו חצון עביליהם, וילדיהם ירקדון. יישאו כתוף וכינור, וישמחו לכל עוגב. יחלו בטוב ימיהם, וברגע שאול יחתו. ויאמרו לאל, סור ממנו, ודעת דרכיך לא חפצנו. מה שדי כי נעבדנו, ומה נועיל כי נפגע בו? הן לו וידם טובם, עצת רשעים רחקה מני. כמה נרשעים ידעך? ויבוא עלי מועדם, חבלים יחלק באפו. יהיו כתבן לפני רוח, וכמוץ גנבת וסופה. אלוה יצפון לבניו, אונו, ישלם אליו וידע. יראו עיניו כידו, ומחמת שדה ישתה. כי מה חפצו בביתו אחריו, ומספר חודשיו חוצצו? הלאל ילמד דעת? והוא רמים ישפוט. זה ימות בעצם תומו, כולו של ענן ושלב, עתיניו מלאו חלב, ומוח עצמותיו ישוקה. וזה ימות בנפש מרה, ולא אכל בטובה. יחד על אפר ישכבו, ורימה תחסה עליהם. הן ידעתי מחשבותיכם, ומזימות עליי תחמוסו. כי תאמרו, איה בית נדיב, ואיה אוהל משכנות רשעים? הלא שאלתם עוברי דרך, ואותותם לא תנקרו? כי ליום עד יחסך רע, ליום עברות יובלו. מי יגיד על פניו דרכו? והוא עשה, מי ישלם לו? והוא לקברות יובל, ועל גדיש ישקוד. מתקו לו רגבי נחל, ואחריו כל אדם ימשוך, ולפניו אין מספר. ואיך תנחמוני הבל, ותשובותיכם נשאר מעל.